יש לצערי מי שבוחר לנצל באופן ציני ובאישון הליל את השבר הזה כדי לפגוע ביסודות עליהם הוקמה מדינתנו. אנחנו חייבים למחות בכל דרך כנגד הרס הדמוקרטיה שמתרחש לנגד עינינו בימים אלו. אחד כאן הוא לא בעלים על איך צריך לקיים את הדת או על מה ההגדרה הנכונה של זהות כזאת או אחרת. לכולנו יש את הזכות להיות ולחיות בדרך שבה אנחנו בוחרים לחיות.